עשה על הגגון, אתה יודע? על מה? אתה שמח עשה על הגגון. לא, על הגגון. יש לו כאלה מוטות. זה היה בהתחלה, אני יודע. כן? מה עשית תחת דרגים? מה אתה אומר על החיתוך של הטמבון אחורי? זה מיותר, לא? קידלתי, כן. סתם, מילא תגיד לי, היה לו אגזוז יפה, משהו. צריך להחליף את כל האגזוז. להחליף? למה? זה יהיה יפה. כן. או שהצברת. לא, זה יפה, כן. הבעיה שעם החום זה... אבל אני חושב עכשיו להוריד גם כן. להוריד? תמיד. למה? פחות משקל על הלב. גם נכון. גם ככה אני לא שם כלום למעלה. כן. ונראה לי שזה היה יותר יפה. אתה יכול? תקשר אותו, תאבטח אותו עכשיו. הוא בכלל הוציא גם את הברגים, הכל, אתה מבין? כל זה, כן. אני לא מבין איך הוא נוסע בלי זה. שאלתי אותו, אז הוא אמר לי, לא, יש לי זה. יש לי ערכה לתיקון פנצ'רים, אמרתי, כן, ואם נקרא לך הדופן, הוא אמר לי, כן, אתה צודק, אמרתי לו, לדעתי להתגרות בגורל. בשטח אתה חייב... עזוב שטח, מספיק שאתה... אתה מגיע לעבודה והגלגל יורד לך כל היום. אבל איך הססה על המדדה האחרונה? כמו כלום? לגו אותה. לגו. شو يا وين؟ طب كيف بدك ترجعوا؟ ايش ليش ماشي؟ اكيد؟ سلم ايديك مشكور. והוא אומר לי שהוא שם פורק, אתה מבין? שמה? פורק. מה זה? כאילו, זה דגם יותר טוב. אבל זה אותו דברים, סתם... לאור יוצא לך. הנה, שמעת מה היה? דדי. אתה תאונה? אתה חדש? ככה מקסום. שביט האוטו בדרך. כן. סיים לשפר את האוטו. גם הוא לא הספיק מסכן ליהנות ממנו. ממש. העיניים של האנשים, זה רק העיניים של האנשים. לא יודעים לפרגן כל אחד. הקנאות זה הקמאות של האנשים. קל. מה עכשיו? עוד מעלה? די. די. קל לי מכל האוזניים. מה זה היה? מי זכה בסוף בסט של סיגנט מקס? ברור. הולך להכיר את זה. אתה אומר שזה לשם מוביל? לא, האמת שהגיע לו בגלל עצמה, הוא טוב עם האוטו. ראית את הסרטן? זה יש שם. טמטום מוחלט.
כסף הכל מאוד. כן, איך כבר לקנות חדש. זה לא צלח. זה במפר לעומת מה שעשינו עד עכשיו. לא. אבל הוא כמו קירי, למזל שלהם שהם מטפלים לבד והם מסדרים לבד. עולה את זה בזלזל. זה הצלבות החשרמות. בסדר, אבל אתה נעול. לא צריכה לאכול בעין בכלל. אתה רואה איך פה לוקח את זה על ימי? איפה הסופה אחרינו? כן, כן. מרדנות? זה לא ידלג עליך. תענוג. זה הליכה עושה. תגיד לי, זה שעדי ידני, זה לא מפריע לו? כאילו, לאיזה אכילה? הנה, נגיד פה הוא היה צריך ללבנבן בראשון. אתה מבין? לא נחבא לו המנוע הרבה? לא נחבא לו המנוע הרבה? זה גם התעסקות עם הקלט, ואתה צריך להסתכל על התוואי. אתה שולח את האמא שלך. כן. לא, אתה גם לא מרוכז. הרבה יותר קשה. וואי, תסתכל! הכל טוב, וואי. כמו בסרטונים, אחי, ממש, כמו בסרטונים של הג'ימני, שאתה רואה אותם ככה מעולה. מעולה. לא קפץ הקפיץ? לא ברח? איזה יופי, יאללה. איזה יופי. תלש מגיע לרוח. וואי מקס, זה היה טוב. אתה צריך תקשיב, יש לי את הכל מצולם, איך האוטו שלך ככה? אתה ככה, טינק? טינק? ככה אתה. תקשיב, כל כאילו הגלגלית ככה. לא נקרא לי סנורות, לא נקרא היה איזה קליק ככה שם, גם את זה גם את לא, קליקים זה בגלל רגע, גם הגדולים עברו לך? תסתכל איזה יפה. מה? על השמיים. נכון? כן. אני לא מבין למה הסופה קורא לזה חזק זמני, אני צריך רק להניע את האוטו עולה לו 20 שקל.
מכבים? מיכאל, מכבים?